כך חברים שלי, שלום לכולם. בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. אתם זוכרים את ה-White Butterfly? וואי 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 בטרפליי, וואי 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 בטרפליי. אני אשים לכם אפילו סרטון קישור בסוף הסרטון הזה, שתראו אותם שהיו ילדים קטנים, ילדודס. בקיצור, שני הדגים האלה השארתי אותם בשבילי, רק שניהם מתוך הלהקה. אחת בודוקית, רובכם מכירים אותה, והשני בעלה. זה בעלה מצד שמאל, הוא היה מככב אצלי בקיבוצי, עכשיו החזרתי אותו לפה יחד איתה, כי אני רוצה לנסות להוציא מהם דגים. זה יהיה ממש מטורף, כי הם גדלים בגיל ועוד מעט יהיה מאוחר, לא נוכל להרבות אותם מבחינת הגיל, פוריות. אז החזרתי אותו לפה. למה הפרעתי אותם למעשה מההתחלה? כי הוא החליט שהוא אוכל הטלות. היא התחילה להטיל בשעה טובה, והוא היה אוכל פעמיים שלוש, עשתה הטלות והוא היה אוכל. הוא, יש לו תיאבון גדול. אז הם היו בהפרדת כוחות, משהו מהקמה, משהו כמו חודשיים, אני יודע, פלוס מינוס. ועכשיו החזרתי אותם חזרה. הם כבר יומיים שלוש ביחד, אולי קצת יותר, ואני לא רואה פה התקדמות, או ייתכן שהיא עשתה הטלה והוא אכל. הוא מאוד רעב. אז מה נותר לי לאחל להם ולי? שעשו איזו הטלה אחת, לא צריך הרבה, רק שנוכל לשמור על הגנטיקה המופלאה הזאת. זה דגים שנולדו פה, זה דור שני אני חושב מהחלאות שעשיתי פה. את הגרעין קיבלתי אז בזמנו מיודה, מדג הזהב. הוא הביא לי שני דגים קטנים, וואי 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 בטרפליי. הם גדלו, חוברו עם דגים שלי, ושלי, מה זה שלי? של בורא העולם, שנולדו פה וגדלו פה. והוציאו את הדור הנפלא הזה, שהבולדוק הזה, הנקבה הזאת, זה משוגע כמה אני אוהב אותה. ואני מת להוציא דגים, מת. אולי, אולי, יאללה. גם לה יש תיאבון. ויאללה, בואו נאחל כולנו ביחד שיהיה להם בהצלחה. תשמע, זה הובי של התחביב, זה הארדקור של הובי של התחביב. איזה יופי. תראה מה זה. איזה עין יש לה. מטורף.